נמצא בקראת החלבי, התוצאות של הבחירות לא טובות, טובות? התוצאות, א', אני מעריך שדליית אל-כרמל הייתה צריכה להיות דמוקרטית בלי הצבעות חמולות וחמולה פלוס חמולה שווה 1,000 קולות. אני לא מאמין בדרך הזאת. אני הלכתי בדרך עצמאית מאוד, וחשבתי שאנשי דליית אל-כרמל כבר התבגרו והגיעו למסקנות שהם צריכים להצביע לפי היכולת ולפי בן אדם מה שעושה למען האוכלוסייה ולמען הכפר. עכשיו נבחר ראש מועצה. אני מכבד, אני מעריך. האיש הזה עוד לא ניסינו אותו. כולי תקווה שהוא יעשה לדליית אל-כרמל איך שהוא הצהיר לפני הבחירות. והוא בן אדם שיש לו ראש על הכתפיים ויש לו קואליציה טובה. אני כולי תקווה שיעשה למען דליית אל-כרמל, כי כולנו אנחנו שהתמודדנו לקחנו על עצמנו יוזמה שאנחנו באמת אכפת לנו דליית אל-כרמל, לא בדיבורים אלא במעשים. עכשיו מה, תשארו בחוץ, אתה תהיה מעורב, לא תהיה מעורב? אני כל מה שמבקשים ממני לעזור ולעשות למען דליית אל-כרמל, אם אני ראש מועצה או חבר מועצה או אני בחוץ, אני מוכן לתרום ולעשות איך שעשיתי עד היום. והפעם? הפעם אני מאוד תומך בכרמל נסרדין, כי הוא איש חדש והוא הבטיח שיעשה, וכולי תקווה שהוא ימשיך ויעשה למען דליית אל-כרמל, כי אנשים קבעו והחליטו מי ייצג אותם במועצה המקומית. דבר שאני רוצה לפנות לתושבי דליית אל-כרמל ולומר להם מילה אחת, חבר'ה, לפני הבחירות זו התמודדות דמוקרטית ואנחנו צריכים לכבד כל אחד שנבחר. מי שנבחר צריכים לעזור לו לעשות את המקסימום על מנת שהוא יצליח, כי אם הוא יצליח הצלחנו בדליית אל-כרמל, כי דליית אל-כרמל צריכה וחייבת לאנשים שיצילו את מצבה באופן שלם ובאופן אמיתי, לא בדיבורים. בינתיים לתמוך באנשים שהרוב הדמוקרטי הצביע בשבילהם ובחר בהם. בן אדם חדש והוא יש לו כוונות טובות, תנו לו לעבוד, תעזרו לו לעבוד, ואם הוא יעשה, בבקשה, אנחנו שמחים מאוד שהוא יעשה, ואם לא, אז לפני הבחירות בשישה חודשים תשקלו ותלכו לפי רצונכם. בינתיים לתמוך באנשים שהרוב הדמוקרטי הצביע בשבילהם ובחר בהם. מה תעשה עם הרשימה שלך עכשיו? רשימה תתפרק, תישאר? אני לא עשיתי רשימה למועצה המקומית, אני הלכתי עצמאי לחלוטין, כי אני לא מאמין בדרך המשפחתית והחמולתית, כי אחר כך מכתיבים לך מה לעשות, ואני לא מאמין בזה. אני הלכתי עצמאי ואני נשאר עצמאי. מישהו כועס עליך כאילו? אתה כועס על מישהו? אומרים שפייסל חלבי הוא שהכשיל את רמזי חלבי, פייסל חלבי שהוא שנתן הצלחה גדולה בהתמודדות שלו למען כרמל נסרדין. אבל אני רוצה לומר דבר אחד, אני התמודדתי כמו כל אחד שמגיע לו להתמודד, ותוצאות הבחירות הם שקבעו, התושבים הם שקבעו, אבל אני מבסוט מאוד שדליית אל-כרמל קבעה בבחור צעיר, בבחור שיש לו ראש על הכתפיים, שהוא לקח יוזמה לעשות למען דליית אל-כרמל, ואנחנו תומכים בו ומקווים שהוא יצליח בכל המשימות שהוא לקח על עצמו. פייסל חלבי, תודה רבה. אין בעד מה.